שלום, כאן קובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופתית. והיום אספר לכם בקצרה על בדיקת ההמוגלובין A1C, או HbA1C, או בשמו המלא המוגלובין מסוחרר. החל מהשאלה מה זה המוגלובין מסוחרר, ואיך ניתן לבדוק אותו, ומה הרמה הרצויה בדם, ועל מה מעידות רמות גבוהות שלו בדם, ולמי הבדיקה איננה אמינה, ומספר טיפים על איך להוריד את רמות ההמוגלובין המסוחרר בדם. אז נשאלת השאלה, מהו המוגלובין מסוחרר? אז ראשית יש להבין מהו המוגלובין. ההמוגלובין הוא חלבון שמצוי בתאי הדם האדומים, בעל מבנה אורגני מתחתי, המכיל 4 מולקולות פוליפפטידיות, הקשורות לקבוצת הם, H-E-M-E, המוגדרות כמטלופרוטאין, כלומר חלבון שקשור למתכת. תפקידו העיקרי של ההמוגלובין הוא בנסיעת חמצן אל תאי הגוף ומערכת הדם. כלומר, הוא זה שמוביל את החמצן מהריאות לתאים. כשהסוכר בדם נקשר להמוגלובין, הם הופכים להמוגלובין מסוחרר. למעשה, ככל שרמת הסוכר בדם תהיה גבוהה יותר, כך עולה רמת ההמוגלובין המסוחרר. כך עולה כמובן כמות הסוכר שנקשר להמוגלובין. היות ותאי הדם האדומים בגופנו מתחדשים כל 3 חודשים בקירוב, לכן רמות ההמוגלובין המסוחרר בתאי הדם האדומים משקפת את רמת הסוכר הממוצעת בדם במשך 3 החודשים האחרונים. אז אתם בטח שואלים, איך בודקים את רמת ההמוגלובין המסוחרר? בבדיקת דם בודקים את רמת הגלוקוז, שהוא סוכר הדם, הממוצעת בדם, המשוקללת את רמות הסוכר בשלושת החודשים האחרונים טרם הבדיקה. ערך תקין של בדיקת המוגלובין מסוחרר נע בטווח של 4% עד 5.7%, ויש לומר שמעל רמות הנעל עשויה להעיד על התפתחות מצבים של טרום סוכרת וסוכרת. למעשה, ניתן לחזות את רמות הסוכר בדם בממוצע של שלושת החודשים האחרונים. כך שאם רמות ההמוגלובין המסוחרר היא על 4.5, רמות הסוכר הממוצעות בדם הם כ-80 בממוצע. ו-5, רמת סוכר ממוצעת היא 97, כלומר בטווח של 76 עד 120. אז כתבתי כאן רמה של המוגלובין מסוחרר, שנלקח מהמקור של איגוד הסוכרת האמריקני, ה-ADA. וכאן אני מתאר שרמה ממוצעת של 4.5 זה 80, 5 זה שווה 97, ממוצע של 97, כלומר בין 76 ל-120, 6 ממוצע של 120, 6 המוגלובין מסוחרר, כלומר רמה של ממוצעת של בטווח של 100 עד 152, 7 רמה ממוצעת של 154, כלומר רמה ממוצעת של בין 123 ל-185, 8 183, 9, 212 רמה ממוצעת, 10, 269 וכולי. לפי רוב המעבדות, התחום הנורמלי הוא בטווח של 4 עד 5.9, אך בגישה היותר שמרנית היא עד 5.6, ורמה גבוהה מעל הנעל, כלומר מעל הרמה 5.6, ועד ל-6.4 נחשב למצב של טרום סוכרת. ארגוני הבריאות מגדירים את התפתחות מחלת הסוכרת החל מרמה של 6.5, אוקיי? כלומר, 6.5 זה התפתחות של סוכרת. עד עכשיו שהבנתם מה זה המוגלובין מסוחרר ובעצם מה הרמה שלו מעידה על רמת הסוכר בדם, אתם בתוך שואלים איך ניתן להוריד את רמות ההמוגלובין המסוחרר כשרמתו גבוהה. אוקיי? במצבים טרום סוכרת או סוכרת. אז ישנם שני גורמים עיקריים שאתם יכולים לעשות בשיטת הסדות לעצמך בבית. ראשית, דבר ראשון, פעילות גופנית. ספורט, כמובן בהתאמה אישית למטופל, מסייעת להוריד את רמות הסוכר בצורה ממש מהירה. כמו כן, גורם נוסף הוא תזונה בריאה. כלומר, תזונה בהתאמה לפרט, כמובן בהתאם למשקל, אחוז שומן וכולי, ודלה מאוד את מזון מתועס בג'אנק פוד וכולי, וסוכרים כמובן. מכיוון שפעילות גופנית מעודדת את שרירי השלד לספוג ולנצל סוכר ממחזור הדם, פעילות גופנית מסייעת להפחית ולאזן את רמות הסוכר בדם בצורה מהירה יותר אפילו לאחר האכילה. כמובן שישנם גורמים נוספים כמו תרופות שנותנים לחולי סוכר טייפ 2 או טייפ 1 כמו גלוקופאז', אינסולין וכולי, אך לא על כך נדבר. ובאופן כללי ניתן לומר שככל שתהפוך הפעילות הגופנית להרגל קבוע, כך ניתן יהיה לראות מגמתיות וירידה ברמות ההמוגלובין המסוחרר. ושאלה לא פחות חשובה, למי הבדיקה של המוגלובין A1C איננה אמינה? בעוד שבדיקות ההמוגלובין המסוחרר מהימנות לרוב האוכלוסייה, ישנה מגבלה מסוימת לדיוק הבדיקה. למשל, ייתכן שבקרב אנשים עם צורות שונות של אנמיה, אין מספיק המוגלובין כדי שהבדיקה תצא אמינה ומדויקת. וייתכן שיצטרכו לעבור בדיקת פרוקטוזמין במקום בדיקת המוגלובין מסוחרר.
כמו גם בדיקת ההמוגלובין המסוחרר עלולה להיות בלתי אמינה לאבחון סוכרת או לניטור שלה במצב הריון, אנמיה המוליטית או עם וריאנט גנטי של המוגלובין שנקרא המוגלובינופתיה, לדוגמה אנמיה חרמשית, תלסמיה ומחלות אנמיה אחרות, או לאחר תרומת דם בשבועות האחרונים, או אם נתקבל עירוי דם, הם אינם מתאימים למדידה של המוגלובין מסוחרר, כלומר הדיוק אני אהיה לוקה למעלה ולמטה. כמו כן, כפי שציינתי, בסובלים מאנמיה, על רקע למשל של חוסר ברזל, רמה נמוכה של ברזל, תתקבל תוצאה מוגברת של המוגלובין מסוחרר, שאיננה נכונה. בסובלים ממחסור בחומצה פולית או בויטמין B12, תיווצר הערכה של החיים, של תוחלת החיים של כדוריות אדם האדומות, דבר שיגרום לרמה גבוהה יותר של המוגלובין מסוחרר, שאינה תקינה. וכמובן, אם יש לכם שאלות בתחום הנ"ל ובתחום הבריאות והכושר, אתם מוזמנים גם להירשם לערוץ וגם לשתף את החברים ולשאול אותי שאלות כאן בתגובות למטה.